כמה כיף לעזור לכם בהשקעות, במימון ההשקעות, בפתרונות מימון נהדרים לארץ ולחול. אז אם אתם מחפשים השקעה מעולה, אם אתם מחפשים מימון להשקעה, חסר לכם 50,000, 100,000, 500,000, אני פה לשירותכם, אני אעזור לכם, נבנה תוכנית כלכלית, נעזור לכם לייצר הון מהון, cash on cash, יופי של השקעות, מוזמנים ליצור איתי קשר.